אהלן, מעניינים. אהלן. וואה, בשבילי הכל. להכניס את הבטן שזה בסדר. אשתי אמרה לי לבוא, אז באתי, אין לי מושג לאן ומה ומו. אנחנו רוצים לבדוק כמה כוח יש לגבר הישראלי. אהלן. יחסית. כל פעם נוסיף 5 קילוגרם למשקל. אוקיי. ואתה תרים עד שתגיד די. אוקיי. 20 קילוגרם. עדיין כלום. קשה לי כבר. או. די, מספיק. 50 קילו. זהו? כן, מה, אני לא כזה. אי אפשר. כעת, אנחנו רוצים להכניס לפה את החבר'ה האלה. היי ילדה. למה אבא חזק? ככה הוא חזק? כן, סופרמן. אני הוא הכי חזק מחוץ לארץ. מה את אומרת, אבא הצליח להרים את זה? כן. מה אתה אומר? שאתה מפדח אותי ליד הילדים. ועכשיו את המשקל שלא הצלחת להרים, בואו ננסה מול הילדים ונראה מה יקרה. תעשה עוד 10 קילו, אני מרים לידם, אין בעיה. המשפחה, הילדים, תמיד נותנים לי כוח.